ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ערב טוב לגדעון דוקוב שלווה אותה. מה שלומך? ערב טוב שמעון, ברוך השם, בסדר גמור. מה עשה לך את היום במילה? מה עשה לי את היום? את התחקיר של אולפן שישי, ולראות איך, למרות שכבר נחשף כמה זה פייק. הם עוד לא התנצלו. זה לא רק שהם עוד לא התנצלו, זה גם זה מה שמכתיב את סדר היום. זאת אומרת, יש הרי צלמים בשדה התעופה, זה מה שמכתיב את סדר היום לכל התקשורות, עם זה שזה פייק. מדהים. תכף אנחנו נראה ציוץ וקשר זה, חיים רמון, ערב טוב. ערב טוב. מה המחשבות שלך עכשיו, ביום הזה? אני חושב על השיחה האחרונה שהייתה לי עם נציגו של ביבי במסע ומתן, והזהרתי אותו. אתם הולכים בשביל חודשיים, שלושה, לרצות להיות עוד בראשות ממשלה, אתם מסכנים את ראשות הממשלה של ביבי גם למה שנשאר. נתניהו מוביל בסקרים. מה הוא מוביל? בסקרים. נתניהו שם את נפשו הפוליטית בחפו של בנט. זה הדבר האחרון שהוא חלם ורצה לעשות, וזאת הטעות הכי גדולה. אתה פסימי מבחינת נתניהו. אני אובייקטיבי. אני טוען שאין שום סיכוי שנתניהו יעבור את ה-51-52 מנדטים כגוש, וכל היתר יהיה בידי בנט. אני מעריך, תראה איך אני אומר באופן, יאללה. אני מעריך שיחד עם בנט הוא יהיה 60-61. ובנט ייתן לו את המפתח? חס וחלילה, הוא יבוא עוד יגיד לביבי, ביבי. בלי תנועות מגונות. אין לי את המפתח לשנה שנה וחצי. אתה לא רוצה, אני הולך ללפיד, אני הולך לגדעון. נזכור שלביבי תמיד יש פלן בי, אבל תכף נדבר על זה. הפעם, לפי ההופעות שלו, הלחוצות כל היום, הוא רץ מאולפן לאולפן שלושה שבועות לפני. בדרך כלל זה היה שבוע. נכון. עכשיו זה שלושה שבועות. אתה חושב שזה בגלל שהוא לחוץ? בגלל שהוא לחוץ. אין ספק. או כי אולי הוא רואה אפשרות להוציא שישימה, תכף נדבר על זה. בואו נתחיל עם הציוט הראשון. תאמין לי, הכל אתה תגיד. כל דבר לטובה. חיים, נותן לו את האפשרות. אתה עורך דין, לא? אבל אתה לא. נכון, אני עומד ממך, אתה יודע, ברומא יהיה חיים רמון. בואו נראה את הציוץ הזה, זה קשור לדוקוב. ישי לפידות, מעולם לא המתינו עיתונאים רבים כל כך, לדוסים מעטים כל כך, והסיפור של הפייק תחקיר, למה פייק תחקיר? השקר העיתונאי של ערוץ 12, שאמרו שם במהדורה, ש-90% מהחוזרים, עכשיו, בשעה שנדבק סגור, 90% חרדים, זה היה שקר. גדעון דוקוב, אתה עושה בדיקת עובדות לדעתי, אתה כותב קצת על התקשורת, עיתון גלובס. איך הם מצליחים, איך אבי וייס, גיא סודרי, איך אף אחד מערוץ 12 לא עולה בדעתו להגיד לצוות התחקירנים המדהים, כן? שים לב מי עשה תחקיר על חרדים, מיסגה ולוקאץ'. אגב, בן גביר הולך לעשות תחקיר על השמאל בתל אביב. למה הם לא מתנצלים? למה לא אומרים, טעינו? תראה, אני חושב שאתה רואה את המדיניות שבאופן כללי חורצת את התקשורת בתור קו אחיד. התנצלות זו טעות. ואגב, זה נכון, אנחנו רואים, אנחנו חיים היום במצב שבו מי שמתנצל טועה. אתה מתנצל, דורכים עליך עד הסוף. להפך, צריך להמשיך קדימה, להמשיך בעוז, לעבור למשהו אחר. דוקוב, הם עושים בדיקות עובדות. ראש הממשלה מגיע, הם עושים בדיקת עובדות. ברור. אגב, אם תשים לב, תחפש את המילים בדיקת עובדות ותעשה את זה על ליברמן, תעשה את זה על נתניהו, תעשה את זה על בנט, תעשה את זה על לפיד. היחיד שתקבל על בדיקת עובדות זה נתניהו, למעט, אגב, גלובס שבמשרוקית באמת בודקים את כולם. כל פעם אחרי שנתניהו מתראיין, יש בדיקת עובדות לנתניהו, לאחרים אין בדיקת עובדות. בדיקת עובדות מיועדת רק לאנשים מסוימים. בוא נראה מה חיים רמון אומר על זה, או שאתה לא רוצה להתייחס, כי אתה פחות להסתבך עם הברנצ'ה, אני אבין את זה. היחיד שאני פוחד להסתבך איתו זה איתך. מה אתה אומר על זה? אני אתמול במקרה, באמת במקרה, חיכיתי למשחק כדורגל וזפזפתי, היה משחק כדורגל טוב, את קלמן ליבסקינד מראיין את הבחור יושב ראש ועדת החריגים. שכחתי את שמו. שילו אדלר. שילו אדלר. ואז הבנתי שגם אני נפלתי קורבן לפייק ניוז. לתחקיר הזה, שבאמת יפה אמרת. אחד אמר על החרדים שהם יותר גרועים מהחיזבאללה. השני דימה אותם למשהו טפילי לפי מיטב המסורת, ושניהם עושים את התחקיר. אבל אני עוזב את זה. והוא ישב והסביר איך זה עובד. עכשיו, יושבים שם שבעה שרים, שבעה נציגי משרדים, כולל משפטי, כולל חוץ, שזה אשכנזי. והוא אומר, אני לא יודע מי, זה הכל מספרים. זה הכל שבאים לפנינו, אנחנו רואים רק מספרים, כי כל בקשה ממוספרת ודנים במספר ולא יודעים מי האיש. ואז התחלתי קצת לחקור, והיום ראיתי באיזשהו מקום שנחת מטוס בפרנקפורט, והבחורה לא חרדית,
אמרה, תראו, ישבו איתי, אולי 10 חרדים הגיעו. כן, יש צדיק עכשיו, אחד, שרון עידן. עכשיו, אבל אני רוצה כן, להגיד את זה. כן, שאני לא יודע איך יש לו אומץ, הוא גם הוא. אגב, באותו ערב הוא כבר אמר, הוא לך, גם הביא צילומים מטיסה, ואז שהביאו צילומים מטיסה, מגיע אורי מסגב ואומר, זה יצא בשבת, זה לא יצא בשבת. הוא אומר, שקר וחזב. אז אני חושב שצריך לתת לו בערוץ 2 לראיין אותו בצורה רצינית, כמו שקלמן ליבסקי תראיין אותו איזה 10 דקות כמעט. ואני אומר, כל דקה הוא היה נראה יותר בשכנע, הוא אומר, מצלצלים החברי כנסת מכל... ציוץ הבא, בסדר, זה כבר הבנו על זה אתמול, חיים, אנחנו הבנו את התגובה שלך, הבנת... זה רק ההתחלה, זה הפרטיב, חכה שנייה. אתה באמת לא רוצה להתכוון לתת לי לדבר היום. חבר, יאללה, קדימה, חיים תקרא. במשך שנתיים, אני צריך, אמר פעם קודמת, הערת לי שאני לא קורא יפה. נכון. אז אני עשיתי דיקציה. בוא נראה את הדיקציה שלך עכשיו. אז עשיתי עכשיו החזרות. במשך שנתיים זעקו פה בלי סוף על העוולות בפרשת המימד החמישי, ואף אחד ברשויות האכיפה לא הזיז אצבע. מה קרה שפתאום נזכרו בזה? רמז קטנטן. יש מי שמעוניין פתאום שגנץ יפרוש כדי לא להזיק חלילה לפנטזיות של גוש השמאל להחלפת נתניהו. אני שואל אותך, אומר אברהם גרינצייג המצוין, כתב חרדי, הוא אומר, לא זזו ולא נאו, אני שואל אותך, אתה היית שר משפטים לשעבר פרשת הממד החמישי, פתאום, הוא אומר, חלק מהשמאל לא רוצה שגנץ ירוץ, פתאום... מתי פתחו את הפרשה עוד פעם, עכשיו? עכשיו, אבל התחילו לא אותם, אנשים ליד פתאום עכשיו התחילו לחקור. מה עוד? פתאום הם זזו. תעזוב, אני לא יודע אם זה נכון או לא. זה נכון, זה נכון. לא, לא, כל הצירוף נכון. כל הצירוף. אני רק אומר, מתי תבינו, ומתי תעשו משהו, אתם 70 שנה בשלטון עוד מעט, שהפרקליטות מתנהלת בצורה פוליטית. שלטון החוק, אחת אתה מדבר על שלטון החוק? אני מדבר על זה שלטון אין החוק. אז אני, אתה מגלופס? בבקשה. אז למה אנחנו לא מדברים על אבישי גרינצווייג? השבוע הוא מפרסם, לא על יד, לא באמצע, שלחקור שופטת בישראל צריך אישור של היועץ המשפטי. 3 שבועות או שבועיים חקרו שופטת, אספו חומרים על שופטת, בלי שהיה אישור של יועץ משפטי, לא על יד, לא באמצע, לא, איך אומרים, הסכמה ממילא, הסכמה ממשית, שום דבר. מי שעשה את זה, זה שי ניצן. שי ניצן עבר לכאורה על חוק של, חוק יסוד של הכנסת. אדם שעובר על חוק יסוד ופועל בניגוד לחוק יסוד, הוא עבריין לכאורה. לא, זה, למה... זה שונה, אצלם זה טעות. למה? אגב, אתה ראית את לא פולו-אפ אחד? אתה ראית מישהו אחד את הפולו-אפ לסיפור של גרינצייג? סלח לי, למה לא? ראיתי פולו-אפ של פלג. גיא פלג עשה את זה בערוץ 2. יפה. עכשיו, אני רוצה להגיד, אנחנו לא רואים עוד כאן. אבל למה אתם לא ניגשים לתחנת המשטרה הקרובה, אם אתה לא... ומה לא עושים? ומגישים תלונה נגד שי ניצן, שהוא... אני אגיד לך למה לא, חיים. כי אתם... כי עכשיו חורף. כי אתם אפסים. קודם כל, אנחנו אפסים, אתה צודק, ולראש הממשלה נתניהו יש בזה הרבה מניות, אני מסכים. לא, יש לו הרבה אחריות כבדה. מסכים מאוד. אבל אני אגיד לך למה לא ניגש לתחנת המשטרה הקרובה. כי עכשיו עדיין חורף. ואני עושה תיירות רק בקיץ, חיים. מה אני אעשה עם זה? המשטרה תעשה לי תיירה, ותגיד לי, מריקלין, כך תעשה תיירה בחוץ. אתה אדם, אם לא יחקרו את זה, יש דרכים לפעול. זה תירוץ קלוש. אתה תמלא את חובתך. אתה אומר את זה, חיים. כן, אני אומר את זה. כל מקום, ברגע שיתחילו לעשות את זה, ויבינו שיש פיקוח, וכל פעם שמישהו מהם עובר על החוק. מה אתה חושב? בעניין של נתניהו... הם מפרקסים זה את זה. לא בעניין, אבל אני מודיע. אז תירוצים, ניה. עוד מעט תעשה לך ננה, אל תדבר שטויות. אגב, איך רוצה לומר לגבי... אני רוצה להגיד לך, לא באמת, למשל, אני מודיע לך, שבתיק של נתניהו, הפרקליטות בכוונת מכוון, לא ביקשה ממנדלבליט אישור. בכוון, למה? למה? הנה, כי באותה עת, מנדלבליט וביבי היו עוד חברים, ומנדלבליט התנהג ב... בסלחנות לביבי, סגר לו תיק ביבי טור 2, סגר את התיקים לסרה, לא חקר אותו בצוללות, הם היו משוכנעים שהם יבואו אליו ויבקשו אישור, לא יקבלו. אמרו, קודם נעשה דייג, נמצא את החומר ונביא. אנשים עברו על חוק יסוד הממשלה. תגישו גם תלונה במשטרה. בוא נעבור לציוץ הבא, אתה צודק. בוא נעבור לציוץ הבא, מוסי, בבקשה. אנחנו עוברים פה נושאים שונים. גדעון, אתה רוצה לקרוא אותה בעצמך? אם בא לך? לא קראתי יפה. אתה קראת יפה, אתה יכול לקרוא יותר טוב, אבל... אני אשתפר. אתה משתפר, בבקשה. אוקיי. קרון גליט.
גדעון. אמרו לנו שהימין הופך את הסכסוך עם הערבים לסכסוך דתי, כי אנחנו מתעקשים לשמור על המורשת היהודית ועל ארץ האבות. אבל היום התגלתה האמת, אריצי בגץ, כהני דת הנאורות, מנהלים מלחמה דתית נגד היהדות, רוצים שתי מדינות. אחת נקייה מיהודים, והשנייה נקייה מיהדות. ואנחנו מתייחסים פה, קרולין גליק היקרה, ואנחנו מתייחסים פה להחלטה של בגץ לאפשר הכרה בגיורים רפורמים לצורך חוק השבות, גם בישראל. ואני שואל אותך, גדעון, תשכיל אותי, כותב יאיר שרקי, שהוא כתב טוב, הוא אומר, הרי כבר היום מכירים בגיור רפורמי לחוק השבות בחוץ לארץ. מה היא נפקא מינה על ההלוכה? למה אנחנו מתרעמים? קודם כל, אני חושב שיש פה נקודה חשובה ששרקי מעלה אותה. זאת אומרת, צריך לדעת, חבר'ה, לא כצעקת, זאת אומרת, זה לא שעכשיו יגיע פה איזשהו מבול. לא, יש פה עוד פיחות קטן. הכיוון ברור. לא, זאת אומרת, זה לא שווה יגיע, אבל הנקודה העקרונית, כמו שאני אמר, 15 שנה העתירה הזאת נדונה, 15 שנה, שכנראה היא באה לבטא את זה שבעצם גם בגץ מבין שזה לא הסמכות ולא המקום שלו להחליט. ואז יום אחד ההיבריס עולה עד איזשהו גובה מסוים, שבו כבר אומרים, יאללה, די, אנחנו נחליט. זאת אומרת, מדינת ישראל, יש תחומים שבהם היא בעצם משאירה אותם באיזשהו דיון, באיזשהו משהו פתוח. חיים, מי צריך להחליט? והשופטים יגיעים אחרים. בית המשפט, הכנסת, זה לגיטימי שהם החליטו את זה, מה דעתך? אני, יש לי דעה על האקטיביזם של בית המשפט. בית המשפט עשה איתכם הסדר. אתם תוכלו לספח את הגדה דה פקטו, ליושב שם 450 אלף... כבר עשינו את זה. לא, אבל הוא הרשה לכם, הוא נתן את ההקשרה הזה, ואתם תיתנו לו לנהל את ענייני המדינה. אתה חושב שזה הדיל? זה הדיל. זה הדיל. אני נגד הדיל הזה. אני יכול להיות, אבל עכשיו אתה נגד הדיל, כי עכשיו, כרי יש 450 אלף מתנחלים, אפילו יותר. כן ירבו. אז אפילו אתה... אז אני יכול לשנות הדיל? אז אתה עכשיו לא, זה המחיר של הדיל. הדברים האלה, המעורבות שלהם... אתה רואה, לכל אחד יש את התיאוריה שלו, זה בסדר, זה יפה. לא, תראה, כשאתה מסתכל על זה מלמעלה, יש משהו שהוא אומר, שבית המשפט יעלון לא מתערב שם, ופה בתוך המדינה עושה... תגדיר לא מתערב, זאת אומרת, הפינויים זה לא שלו? לא, הוא קבע. אבל כל ה... השליטה הפלסטינית המוחלטת, השליטה הפלסטינית המוחלטת, שטח C. הוא לא הפריע ליישובים לישראל. שטח C שנמצא בשליטה הפלסטינית מוחלטת. הרי הם בונים שם מה שהם רוצים. הוא קבע... הם בונים שם מה שהם רוצים, זה לא שלו? ממשלת ישראל. עזוב, הוא קבע... ממשלת ישראל לא מתפקדת בלי פתחים. מה זה הרייבל? מה זה את הארכיאולוגי שם? לא היו מספיק אתרי. אתה יודע, אני עבדתי בכמה ארכיאולוגיה. אין מספיק פקחים. אתה אין לזה כסף, לא שמים על זה, זה לא חשוב למדינה. אתם עוסקים... אני מסכים, זה לא חשוב למדינה, אבל יש פה גם... גדעון, אתם עושה את הכפל. אני מגיע פה על בית המשפט, אני לא מאמין. העובדה הכי גדולה שהוא אמר, בניגוד לחוק הבינלאומי, אני מכשיר את ההתיישבות של יהודים בשטח כבוש. זה מבחינת החוק הבינלאומי. ועשה את זה שמגר, ועשה את זה ברק. מה זה החוק הבינלאומי? מה זה ברק? לא, בואו נעבור לציוט הבא, חיים. חס וחלילה, עכשיו יש לך הזדמנות לקרוא, נראה אם אתה תשתפר. יותר דרמה, יותר רגש, בסדר? בבקשה, חיים, קדימה. רוטמן ידידי. כן. אני כמעט בטוח שאני זוכר שהיועץ המשפטי לממשלה סרב להפיץ תזכיר חוק להצבת מצלמות למניעת זיופי בחירות, בטענה שתקופת בחירות היא לא הזמן לקדם שינויי מרחיקי לכת. אני מבין ששינוי הסטטוס קוו שמלווה את ישראל עוד בלפני הקמתה, זה ככה בקטנה על הדרך. והוא מתחדר, הוא מתחדר, הוא מתייחס שוב לעוד שינוי שנוגע ליהדות, ברית הזוגיות, שמשרד המשפטים פותח את זה לפני בחירות. טוב, אני חושב שהעיקרון מובן אלה משום לכם יש משהו... לא, אני חושב שיש פה, אבל יש פה נקודה שהיא באמת משמעותית. זאת אומרת, הרי יש מי שמדבר לא מעט על זה שהבחירות האלה, אתה יודע, זה כן ביבי, לא ביבי, אולי הבחירות האלה, וזה גם אולי צריך להגיד תודה לבגץ, הן בחירות על השאלה מהי מדינה יהודית. וכשליברמן אומר... גדעון, הימין יודע לשלוט? כשליברמן אומר... גדעון, הימין יודע לשלוט? ודאי שלא, אבל כשליברמן אומר, אני אבטל את חוק הלאום... אתה יודע מה היה קורה אם הוא היה פה שנה בשלטון? שנה אתה לא, אתה לא מכיר את המדינה. אתה מסתכל, הכל שונה. ראינו מה ניסנקורן עשה בכמה זה, כמה חודשים? בדקות. אנחנו, תשמע, יש פה בעיה. נכון שיש מגבלות אמיתיות שהמוסדות בידיים שלהם ועדיין. 11 שנה, שלטון של נתניהו, תשמע... אתה אומר, אני מסכים. בוא נעבור לציוץ הבא, נעשה קצת פוליטיקה, חיים, כמו שאתה אוהב, בסדר? לא, אני אוהב רק מה שאתה אוהב, אני אוהב. יאללה, קדימה, אז אני רוצה את הציוץ הבא. חיים רוצה לקרוא, קדימה, חיים. תן לנו בראש. ארז תדמור, דמיינו שהיוונים היו מודיעים מראש לטרויאנים. דמיינו שהיוונים... דמיינו, סליחה. אימג'ן, זה כמו... אימג'ן, בבקשה. ודאי. 40 שנה להירצחו, סליחה, להולדתו.
דמיינו שהיוונים היו מודעים מראש לטרויאנים שהם מתכוונים להבריח לוחמים בבטן הסוס, ובכל זאת הטרויאנים היו מכניסים את הסוס לתוכי העיר. מטומטם מגדל להיות אמיתי, זה כמה שימנים שמצביעים לסער הם מטומטמים. הכל על השולחן, השמאל מודה שסער פיון, סער מודה שילך עם השמאל. וזה עדיין עובד, אז היה. אני לא שמעתי שסער מודה שהוא הולך עם השמאל. אם סער אומר שהוא לא הולך עם נתניהו, תראה, יש אפשרות שהוא הולך עם הפילים בגן חיות, או עם חדי הקרן באגדות, או עם השמאל. מה התשובה הנכונה? לא, יש, בוא, לגבי סער יש את האפשרות. השמאל אומר שהוא ילך עם, סער אומר, השמאל ילך איתי. אני אהיה ראש הממשלה, ויהיה יאיר לפיד שר אצלי. הוא לא אומר, אני אהיה שר אצל יאיר לפיד. אתה חושב לפיד אידיוט? אני חושב שלפיד, צריך להבין, לפיד אין לו שום סיכוי להיות ראש ממשלה. איך אני יודע? איך אתה יודע? זה שביבי מנסה לנפח אותו, הוא יודע שהוא לא יהיה ראש ממשלה. אצל סער יש... זה הסימן הכי מובהק. לפעמים חיים הורמון אומר דברי טעם. אצל סער, כמו גנץ בזמן, יש שתי אפשרויות. או שהוא משקר לימין, או שהוא משקר לשמאל. או שהוא משקר לשמאל ואומר, תבחרו בי, ובסוף הולך עם נתניהו. או שהוא משקר לימין ואומר, תבחרו בי, ובסוף הולך לשמאל. אין, גדעון. אני לא יודע אם הוא משקר. אין סרט שהוא לא יכול. אבל מה שברור פה זה שהוא משקר. גדעון, לא. גדעון לא משקר. גדעון סער, גדעון סער לא ילך עם ביבי. אבל גדעון סער בונה על כך שהוא יחבור לבנט, ושניהם יבואו ליאיר לפיד, למרות שהוא יהיה, אתם רוצים... ואז מה? תקשיב! אבל תן לי... מה יושיב את הקואליציה הזאת ביחד של בנט ומרב מיכאלי וניצן הורוביץ? תקשיב, בנט, גדעון, יאיר לפיד, ליברמן, מיכאלי ומרץ, הם אלה שירצו להרכיב ממשלת רק לא ביבי. תן לי החלטה אחת שהם מסוגלים להעביר, שהיא לא רק לא ביבי. יש להם, הממשלה, ההחלטה האחת שהם הכי חשובה ביניהם, זה ביבי עזוב את בלפור. ואחרי שהוא יעזוב את בלפור, הכל ישתנה. רגע, אני רוצה לברך אתכם. אבל זה הדבר שהם רוצים, וזאת קואליציית רק לא ביבי. מהמערכת בממשלה, אם רוצים לברך אתכם. בנט, היחיד שהבין שהכי חשוב זה להיות לשון מאזניים, ולכן הוא יכול לבוא לביבי ולהגיד לו, ביבי, תן לי שנה, שנה וחצי, אם לא, אני הולך אליהם. ביבי, תן לו? ביבי, אם בנט ישחק נכון וביבי לא ימשיך לעשות... מה, הבטחה על הנייר, ביבי נותן לכולם. לא, ראשון, מה קרה לך? מי? בטח ראשון. ודאי ש... ראשון זה לצאת מבלפור, נתניהו יצא מבלפור? אם הוא לא יצא מבלפור בטוב, הוא יצא ברע. אוקיי, חיים, אני רוצה לברך אותך. למה? באמת מגיע לך. אתה היית מפלגת העבודה. מפני הרבה שנים. אומרים לי שאתה היית מקום 7 פעם, או באזור הזה. הייתי הרבה מקומות. יש לך מחליפה ראויה, אבצי מריאנה, אבתיסם. חיים, ברכות. אתה רוצה לברך אותה פה? אני מרים לך. אני בא אליך, בטוב. רוצה להשתתף בתוכנית שלך. למה אתה פוגע בי? למה לפגוע? חשבתי שאתה רוצה לכבד אותה. למה? יש לי... תראה את הרב מיכאלי, איך היא מפארת אותה. אני יכול להעליב... אתה הכרת את יצחק רבין. אני יכול להעליב אותך. היא דומה לרבין? לא, אני שואל. אתה כתבת על רבין, יצחק רבין, זכרונו לברכה, שאני ניסה לשכנע אותך לחזור, ואני כבר אמרתי לך שאני ניסה לשכנע אותך לחזור, כי לדעתי הוא פחד שתהיה בחוץ. אני שואל אותך, אתה הכרת את יצחק רבין. מרב מיכאלי אומרת שהיא כמו... עכשיו, אפשר לדבר, אחרי שדיברת ככה, בציניות שלא עברה... למה ציניות? יושב-ראש המפלגה שלך. ועשית דברים שלא יעשו לאורח בתוכנית שלך, שאני חושב ש... ככה לא, זה לא הכנסת אורחים. אבל אני רוצה עכשיו להגיד משהו רציני. אחת הטעויות הכי קשות של מרב מיכאלי, זה שהיא לא באה, ביום שזה פורסם, והיא אמרה, גבירתי, מקומך לא איתנו. את צריכה לעבוד, להיות במקומה, את רוצה, תלכי לבלד. אני לא חושב שהייתם תופסים אפילו לא את טיבי ולא את איימן עודה, לא דיברו ככה מעולם. ולכן אני בטעות קריטית, ולבוא ולהגיד לה, אחי. עכשיו, שהיא לא עשתה את זה, בעיקר שהסיכוי ששבע יהיה בפנים הוא מאוד, מאוד קטן, וזה שהיא לא עשתה את זה, זו טעות קריטית, זה חוסר הנהגה, זה פגיעה דרמטית במפלגת העבודה. אבל בסוף מצביע עבודה, יצביעו לה או לא? מפלגת העבודה. אתה מכיר את מצביע עבודה, אם יצביעו? הרבה מאוד, בעיקר ותיקי מפלגה לא מצביעים. אבל הרבה עוברים לגן. הרבה לא מצביעים בגלל זה, לדעתי. נכון. הנסיקה שלה הופסקה. נבלמה. ונבלמה בצורה משמעותית
ברגע שזה יתברר, יתברר, ועכשיו הסנטימנט הוא... הוציאו גם עצומות. הסנטימנט שם הוא שלילי, הוא מ-6 כלפי 5. חיים רמון, שר המשפטים לשעבר. אתה רוצה להגיד לי תודה רבה ולהתנצל? תודה רבה לך. ולהתנצל? למה להתנצל? כי הימין גם לא יודע למצול וגם לא להרע. ואני מתנצל אם פגעתי ברגשותיך העדינים. כשהם יהיו בשלטון אתם תראו איך הם התנהגו. הרבה יותר טוב ממך. אני אמת שממנו תמיד הכי פחדתי. כשהוא עזב את הכנסת הייתי מאושר. אנחנו נצא לפרסומות, תודה רבה. תישאר פה זה הכי טוב. פרסומות ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, עכשיו תראו, אנחנו יכולים להמשיך לדוש בפוליטיקה ובדברים היומיומיים, ואנחנו יכולים לנסות להכניס אותם לתוך מסגרת שנקרא לה ערב טוב לירז מרגלית. ערב טוב שמעון. פסיכולוגית. אתה לא יודע מה אני, אחרי כל כך הרבה פעמים, לא, אני מחזיר לך על מה שהיה לפני השידור. אבל אמרת שאני לא אציא אותך. אתה צודקת, תתנצלי. תתנצלי. חוקרת התנהגות בעידן הדיגיטלי. בבין תחומי, אוקיי. אוקיי, ואנחנו רוצים לדבר על טרנדים. למה יש תחושה טרנדים זה בעצם דבר שכולנו מתעסקים בו תקופה מסוימת, יש פיק של התעניינות. תכף הסרטון שאנחנו נראה, בדקו את זה בגוגל טרנדס, למשל, השריפות באמזונס, אוקיי? פתאום יש פיק שבוע, שבועיים, ואחרי זה ההתעניינות יורדת לאפס. השאלה היא, למה הטרנדים מרצפים את חיינו? אבל לפני שנתחיל לדון בזה לעומק, בואו נראה את הסרטון באמת המצוין הזה, ממליץ לכם, תחכו ותראו. קדימה. According to Google Trends, the world's interest in the Amazon rainforest looked like this. One spike, and that's it. We cared only for 1 week, and that's it. This is proof that we are not interested in the problems, we are only interested in what is trending. This is the trend trap in action. And we are all guilty of it, including me. I, just like you, focus on topics for 15 minutes until the next trend is born. And if you ask me, the Amazon is dying not from fires, but from us, from our short attention span. טוב, מה שהבחור הנחמד הזה מנש דלי, שאגב, אני מלא צריכם לראות אותו בפייסבוק, יש לו סרטונים נהדרים, מה שהבחור הזה בעצם אומר, פירז, אומר, לא הבעיות מעניינות אותנו. הטרנד, כלומר, אני רוצה להיות עם הקבוצה. כל הקבוצה נמצאת עכשיו בדובי קוטב, וואו, דובי קוטב, שמעתם מה עשו לו דובי קוטב. נכון, זה חלק מזה. כלומר, זה לא באמת מעניין אותנו. זה חלק מזה. אני כן רוצה להגיד לך משהו על טרנדים. יש עכשיו תחום חדש שנקרא טרנדולוגיה, שמה שהתחום הזה עושה, הוא מנסה... בוא נזיהיתי את התחום החדש. זיהית. ובאמת, אייטם מעולה, שמעון, שכל הכבוד שהבאת אותו. שלא האמנת שאני הבאתי אותו. אבל הטרנדולוגיה עצמה זה לא גם טרנד? אז הטרנדולוגיה עצמה זה גם טרנד, אבל אני כן אגיד לך... ואפילו בהסתרה שבתוך שמעון, אתה לוקח לי זמן שידור, סליחה. שיש היום המון המון ארגונים, חברות הייטק, שכל מה שהם רוצים זה לצפות את הטרנד הבא. אז היום אנחנו מעבירים קורסים וסדנאות לאיך אפשר לנבא את הטרנדים. אז מה שאתה אמרת זה חלק אחד מאוד מאוד חשוב בעניין הזה. כי באמת בסרטון הזה יש כל מיני דוגמאות של הפיקים האלה. איך אנחנו יודעים מהם הפיקים? יש גוגל טרנדס למעשה, מאפשר לנו לראות מה אנשים הכי מחפשים. אז כאן במקרה הזה בסרטון הם הסתכלו על מה אנשים מחפשים, מבחינה עולמית, בכל העולם. ואז הם מסתכלים על השריפה באמזונס, ועל ירות הגשם, ועל הצלת הדובים בקואלה. נכון. דובי הקואלה, נכון. עכשיו, אז נכון, יש פה את העניין של להיות חלק מקבוצה. העניין המאוד מאוד חברתי, זה ממש צורך, הוא נקרא need to belong, אבל יש פה הרבה יותר מזה. יש מה? פה סוג של מתן משמעות. כלומר, עצם זה שאנחנו עכשיו... אולי זה בדיוק ההפך לירז. אולי מתוך המילה טרנד, אני מוציא את הפועל רדד, אנשים פשוט רדודים, הם חסרי ערכים, חסרי אמונה, חסרי כיוון, תחושה של משמעות, זה לא משמעות אמיתית. נכון. לא, את אמרת משמעות, אני אומר תחושה. אתה צודק. Sense of meaning. אז אני אקח בחזרה את הדברים, ואתה צודק. זה כבר פעם שנייה היום. מדובר בפעם שלישית גלידה. מדובר בתחושה של משמעות, זה נכון. וכן יש תחושה של רדידות בעולם הזה. בעיקר כשאנחנו נמצאים בעידן הדיגיטלי, שאנחנו עוברים מטרנד לטרנד, אנחנו לא חושבים. אנשים היום, אנחנו רואים, מבחינת היכולת הקשבית שלהם, יש להם קשב של 8 שניות, הם לא מאבדים רעיונות עמוקים, הם לא חושבים על דברים לעומק, ואז בעצם זה סוג של פיצוי. יש לנו מנגנון של... את שואלים מזה שאלות עצומות, למשל... את אומרת יש מגמה של טרנדולוגיה.
מי מוביל את הטרנדים האלה? מי קובע? מעולה. מי קובע שעכשיו אנחנו נדבר על זה שנסיקת קו הסהרה ממשיך לרדת דרומה? אז גם את זה בדקו. אז אני אגיד לך שני דברים על זה. שני דברים מאוד מעניינים. תחשוב אפילו על הציוצים שלך. עכשיו לא בנימה צנית. תחשוב שיש ציוץ שאתה חושב שהוא הולך להיות להיט, והוא לא עולה כל כך יפה, ופתאום איזה ציוץ שלא חשבת עליו, והוא נהיה ויראלי בצורה מטורפת. אני אלך עליו יותר. זה מה שאת אומרת, כי אני רוצה את הלייקים? לא, אני אומרת שאתה לא יודע את זה מראש. נכון. אני אומרת שרוב הפעמים אנחנו לא יודעים לנבא מראש. ועכשיו אנחנו חוקרים כדי לנסות לראות האם אנחנו יכולים למצוא איזה שהם מאפיינים. אז באמת, המאפיין הראשון זה משהו שמעורר אצלנו רגש. שאנחנו יכולים לבוא ובעצם להרגיש שאנחנו עושים משהו, והדבר השני זה מה יחשבו עלינו. כלומר, אם אני עכשיו פועלת לשריפה באמזון, אז תחשוב בעצם מה שקרה פה עם הנפט, שכל הישראלים התנדבו. אז אנחנו מדברים על זה שהיום אין דבר כזה אלטרואיזם, שגם אנשים שהם אלטרואיזם לחלוטין, הם עושים את זה מאיזשהו וזה צורך. וזה נורא מועצם ברשתות, זאת אומרת, ברגע שהרי אתה רואה את זה, שאם אתה מצייץ, במה שכולם מצייצים עליו, התייחסו לך יותר, הציוץ גם יותר יעלה. בפייסבוק, זאת אומרת, העלייה הזאת למעלה שעורה בגרף היא מועצמת על זה שהיום יש רשת. מה שאתה אומר זה הפומו, ה-fear of missing out. אני רוצה להיות איפה שכולם, אני לא רוצה לפספס את הטרנד. אני חושב יותר שייכים ליולו, אגב. מה הכוונה? מה זה היולו? לא, אבל גם הרשת עצמה, זאת אומרת, כשאתה תצייץ על משהו, מצייצים עליו, תכתוב על משהו כולם כותבים עליו, זאת אומרת, לפעמים יש לי איזשהו רעיון להביא, ואני יודע שלא כולם עכשיו מדברים על זה, אז לא התייחסו לזה. מעולה, אבל אתה יודע שעכשיו הסתכלנו על אלגוריתמים של פייסבוק, איך הם פועלים, ומסתבר שהם יגרמו לתוכן, להיחשף יותר לאנשים שהם יותר רגישים לטרנדים, או רגישים לקונספירציות. כלומר, יש היום המון המון קונספירציות. אפשר להציע לך הצעה לסיום? אני אומר לך שאצל דתיים הקו הזה של הטרנדים הרבה פחות חד. יכול להיות? אני חושב שאנשים שחסרי אל הם הרבה יותר טרנדולוגיים. בגלל המשמעות, בגלל שהם מנסים למצוא משמעות אחרת. נכון, אבל אני חושב שאנשים דתיים פחות מצטרפים לכל, הם פחות מתרגשים. יכול להיות שלפעמים זה לרע, כי יכול להיות שלפעמים, יכול להיות שיש באמת התחמות גלובלית, אני אדם לא הצלחתי להבין אם כן או לא באמת, אבל יכול להיות שלמשל זה קורה, ואז יש טרנד, אבל אנשים דתיים פחות חקרו את זה וראו שזה לא אלוהים קיים או לא קיים, זה עצם האמונה. בסדר גמור, אני לא ניסיתי להוכיח עכשיו שאלוקים קיים, אני מאמין בו, אני מנסה להגיד שמי שמאמין באלוקים, נכון, הוא פחות טרנדולוגי. חד משמעית. מסכימה עם זה? חד משמעית. את נתת לי הרבה מתנות השידור הזה. בגלל זה באתי, אחרי שעברתי. את חייבת לי האמת. הטרנדים פשוט מגיעים אליהם באיחור מסוים, הם כן מגיעים. תשמע, זה מרתק מי קובע את זה, והאם אנשים מודעים לזה שהם בתוך מחול טרנדוגים, טרנדים, אולי זה יפסיק את זה, כי זו תופעה. אגב, יש אנשים, אבל שאומר לי דוקטור, שמסביבם הם יודעים יותר לייצר טרנדים מאחרים, טרנדים שלא מובילים. והם מובילים, כן. לירז מרגלית, חוקרת התנהגות. בעידן הדיגיטלי. בעידן הדיגיטלי. המרכז הבינתחומי, אני צריכה להמשיך להגיד לך מה. אתה אומרת משהו עידן דיגיטלי, אני אגיד לך משהו אחד, משפט יפה שקראתי. בסדר, אני רק משפט אחרון. דיגיטלי וספרים. אנשים שקוראים ספרים תמיד ינהלו אנשים שנעים במרחב הדיגיטלי או רואים טלוויזיה. נכון. תודה רבה לך, לירז מרגלית. תודה. את מופתעת שאמרתי את זה בטח. לא, אתה מאוד יפה. אז לכן את מופתעת. פרסומות ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו ועכשיו אנחנו עוברים לירושלים לאריאל פינקלשטיין, חוקר בתנועת תורה ועבודה. ערב טוב לך. ערב טוב, בתנועת נאמני תורה ועבודה. נאמני תורה ועבודה, נכון. הצלחתי כמעט ב-100%. אני מבין שדתיים פחות נפגעים, כיפות סרוגות פחות נפגעים ממשבר הקורונה מבחינה כלכלית. אכן. למה? זה נובע משתי סיבות. במחקר שעכשיו אנחנו מפרסמים השבוע, מחקר נתונים על החברה הדתית-לאומית, אנחנו עוסקים בין היתר בנושא התעסוקה, במה הדתיים-לאומיים עובדים. ומה שמצאנו קודם כל, שדתיים-לאומיים הם הרבה פחות עובדים הם כעצמאים. אחוז החילונים שעובדים כעצמאים הוא כמעט גבוה ב-50% באופן יחסי מאחוז הדתיים שעובדים כעצמאים. וכידוע, עצמאים נפגעו הרבה יותר במשבר הקורונה מאשר שכירים. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה זה ענפי התעסוקה, התחומים שבהם דתיים מלאומיים עובדים. ומה שמצאנו ששני התחומים שהכי נפגעו במשבר הקורונה, ענפי הכלכלה, שאחד מהם זה אומנות, אוכל ופנאי, שזה כל המסעדנות, והענף השני זה אומנות, תרבות ובידור, שזה מה שנקרא עולם התרבות בשפת העם. אלה שני ענפים שהכי נפגעו במשבר הקורונה, ואלה גם שני ענפים שבאופן יחסי דתיים עובדים בהם הכי פחות. החילונים עובדים בענפים האלה פי שתיים יותר מאשר דתיים. צורך העניין, 5% מהחילונים. אריאל, אני
אריאל. כן. אריאל, אני רוצה לפחות להתייחס לתחומים, זה גם שווה התייחסות, אבל אני רוצה לדבר איתך על העניין של העצמאים, כי כשקראתי את הנתונים שאתם פרסמתם, אני ממש הייתי בהלם. והאמת, אני רואה את זה אפילו כסוג של כישלון חינוכי של הציונות הדתית, שאני לא מבין למה מספר החילונים כל כך הרבה יותר גבוה, 50% כמעט, מהציונות הדתית בעצמאים מול שכירים. תראה, אני חושב שאתה... למה זה? אני חושב שאתה... אני חושב שאתה, אחד הדברים שהם הביאו שם נתונים זה שדתיים הולכים הרבה יותר לחינוך ולעבודה בשירות המדינה. מה קודם למה? כי בסופו של דבר, דיברנו על זה פעם, יש שתי אפשרויות בחיים. אפשרות אחת היא ללכת לעבוד ולעשות משהו שאתה מאמין בו שנורא ערכי, ודבר שני זה לעשות כסף. השאלה מה קודם למה? דתיים הרבה יותר מאמינים בלעשות משהו ערכי מאשר בלעשות כסף. זה נכון, אבל... ולכן אתה רואה באחוזים הרבה יותר גבוהים בחינוך למשל. בוא נשאל את אריאל, אני רוצה לחדד איתך את מה שגדעון העלה. כן. האם מראש דתיים סוגים הולכים לעבוד במקצועות שנקרא להם ערכיים, כי מראש הם מחפשים עבודה ערכית, או שהם מראש הולכים למקצועות האלה בין השאר, כי זה גדול עליהם להיות עצמאים, והם רגילים למסגרת, והם רגילים לקבוצה, אז מראש זה גם סוג של נוחות. מה אתה אומר? אז אני חושב שזה שילוב. מצד אחד יש פה את ההיבט הערכי, כמו שגידון אמר, בתחום החינוך אנחנו רואים דתיים באופן יחסי פי שניים, ובכלל דתיים הולכים למקצועות של המגזר הציבורי, זה מאוד מאוד בולט. אני חושב שיש פה את ההיבט האידיאולוגי, אבל מעבר לזה, מה שהגדרת נוחות, אפשר אולי להגדיר את זה קצת בצורה אחרת, דתיים מתחתנים מאוד מוקדם. ובגלל שאתה מתחתן מאוד מוקדם, יש לך הרבה פחות יכולת להמר או לקחת את החיים בצורה קצת שונה, ועצמאי זה בן אדם שהוא יותר יזם, וזה פחות מתאים לאדם דתי שמתחתן בממוצע, בדרך כלל 50% מהדתיים מתחתנים עד גיל 22-3, אז בגלל זה אני חושב שדתיים הרבה פחות יכולים לאפשר לעצמם ללכת להיות עצמאים. ולהיות יזמים. בכלל... האם יכול להיות שבגלל הסיבה הזאת, אריאל, רגע, לסיום, האם יכול להיות שבגלל הסיבה הזאת, בין השאר דתיים פחות משפיעים בחברה הישראלית מעצמאים או החברה החילונית? או שלא תסכימו איתי בנקודה הזאת? אני לא בטוח שדתיים פחות משפיעים, ואני גם לא בטוח שעצמאים הם יותר משפיעים בהכרח. אז אני לא בהכרח הייתי מקשר את זה לזה. אני כן חושב שבגלל זה מאוד מאוד בולט שאין כמעט דתיים סטארט-אפיסטים. נפתלי בנט הוא לא דוגמה לדתי. זאת אומרת, אנחנו כמעט לא רואים דתיים שהם, אולי יש דתיים בהייטק, גם הרבה פחות מחילונים, אבל דתיים סטארט-אפיסטים אנחנו כמעט ולא רואים, כי זה כל העולם של היזמות הוא מאוד רחוק ממה שהדתי-לאומי יכול לאפשר לעצמו בחתונה בגיל צעיר. אריאל פינקרשטיין, חוקר נאמני תורה ועבודה, זו נקודה מאוד מעניינת שלדעתי שווה להרחיב עליה, כי היא נקודה שמאירה בצורה מאוד מדויקת את המיקום הסוציולוגי של הציונות כן, הדתית, שיש הבדל, כן. והיא קשורה לביתים פוליטיים וגם לדברים שאנחנו אחרי זה נוגעים בהשתלבות שלנו בכל מיני מקומות, אבל קצרה היריעה. תודה רבה לך וערב טוב. תודה פרסומות, רבה. ואחרי זה חנן המיור ואלדד בק. חזרתם אלינו ואנחנו מיד קופצים לברלין, ערב טוב לאלדד בק. ערב מצוין לכם. תשמע אלדד, קראתי היום ציוץ שלך שאני חייב להגיד לך שזעזע אותי. כל פעם שיש עניינים בתי כנסת זה נוגע לליבי. עשינו פה אייטם שבוע שעבר לבית כנסת בתל אביב, ועכשיו אנחנו עוברים להמבורג, אני לא משווה. בהמבורג היה בית כנסת, במרכז ההמבורג שנהרס בתקופת הנאצים, הייתה הסכמה כללית לשחזר ולבנות את הבית כנסת מחדש, ותנחשו מי יתנגד. כן, אלדד, מי יתנגד? זה סיפור באמת אבסורדי לחלוטין. אני חייב לציין שמדובר בבית הכנסת שהיה הגדול ביותר בצפון גרמניה, ובין הגדולים ביותר בצפון אירופה, ונהרס, נפגע לראשונה בליל הבדולח, בפוגרום ליל הבדולח, ואז הנאצים חייבו את הקהילה היהודית על חשבונה להרוס את בית הכנסת, והשטח שעליו היה בית הכנסת הוא עבר לרשות העירייה. ובעקבות הניסיון לבצע טבח בבית הכנסת בהלה ביום כיפור לפני שנה וחצי, עיריית המבורג מחליטה בפה אחד, כל המפלגות החברות בסנאט המקומי החליטו לבנות, קודם כל להחזיר את השטח לקהילה היהודית ולבנות מחדש את בית הכנסת פחות או יותר כמו שהוא היה בזמנו. הושגו גם כספים לצורך העניין, גם ממשלת גרמניה הסכימה לתת 65 מיליון יורו לבניית הפרויקט הזה, וגם עיריית ברלין הסכימה לתת סכום זהה, ואז באופן די פלאי
התחילה ההתנגדות. וממי מגיעה ההתנגדות? מצד ארגוני ופעילי שמאל, שחלקם עומדים כאן לצידו ולהגנתו של ארגון ה-BDS, תנועת החרם האנטישמית. זה התחיל בהתנגדות של היסטוריונית יהודיה, בצורה כזאת או אחרת כאן בגרמניה, שהזדעקה לכנות את החלטת הבונדסטאג בעניין ה-BDS, החלטה שפוגעת בחופש הביטוי, והצטרפו אליה בשבוע שעבר 40-45 ישראלים, חלקם עם קשרים כאלה ואחרים לגרמניה, ביניהם רגע, אלדד, גם רגע, אלדד, משה צימרמן, פרופסור צימרמן, אוניברסיטה העברית. הבנתי שהם הזדקו, נגיד, להתנגדות ל-BDS. למה הם מתנגדים לשחזור והקמת בית הכנסת מחדש? מה התירוץ? אני לא צריכתי להבין. התירוץ הדי אבסורדי, אם לא מטורף שלהם, הוא שצריך להשאיר את המקום. צריך להבין שכרגע למעשה לא קיים ברחבה הזאת שום דבר, למעט איזה מין סוג של יצירת אומנות שאף אחד לא רואה אותה, לא שם לב אליה, לא מודע לכך שהיה שם בכנסת. המתנגדים לפרויקט ההקמה מחדש אומרים שצריך להשאיר את המצב כפי שהוא כיום, מאחר שכל בנייה מחודשת של בית הכנסת תגרום למעשה למחיקת פשעי הנאצים. זאת אומרת שצריך מה? להשאיר את בית הכנסת בהריסת... איך זה יכול להיות? זה בדיוק ההפך אבל. אני לא מבין על זה. אתה לא תשכנע אותי שאין היגיון מאחורי זה. גם אני לא מבין. בעולם ההפוך על הפוך של השמאל, אז עצם הבנייה של בית כנסת היא המחיקת זכר השואה. תגיד לי, בוא לסיכום, הבית כנסת ייבנה בסוף או לא? תראה, הבעיה היא זה שכרגע יש בהמבורג אנשים שנאחזים בהתנגדות שבאה מישראל, ואומרים, אם יהודים לא רוצים את בית הכנסת, אז למה אנחנו נתעקש לבנות אותו? מי אנחנו? אנחנו צריכים לקוות שהקהילה היהודית שעומדת מאחורי היוזמה הזאת, וכל מאות או עשרות אלפי אנשים שהביאו תמיכה, יתמידו ברעיון ויהפכו את המיעוט הקולני הזה, שהוא באמת מיעוט של כמה עשרות אנשים. איך אמר לי מישהו? מי הם שיושבים בירושלים שיחליטו עבורנו יהודים שחיים כאן בהמבורג אם יהיה לנו בית כנסת או לא? פשוט לא יאמן. פרופסור משה צימרמן וחבריו, תודה רבה לך, אלדד בק. אנחנו נמשיך, אני אמשיך לעקוב אחרי הדיווחים שלך, זה מרתק. אני מקווה מאוד שהבית כנסת הנפלא הזה קום יקום, דווקא כעדות למעשה הנאצים, ולא נמחות. תמיד אנשי ה-BDS אומרים, אנחנו לא נגד יהדות, אנחנו נגד ישראליות. ופה אתה רואה שגם היהדות מפריעה להם. אנטישמים בני אנטישמים. תודה רבה לך, אלדד בק. ערב טוב לחנן אמירו. ערב טוב, שמעון. ערב טוב, גדעון. מה שלומך? כל פעם אתה שואל אותי, מה, משהו אמור להשתנות? אתה בא כל פעם ביום אחר, אז יכול להיות שאתה מרגיש אחרת. בסדר גמור. אוקיי, הבנתי. ג'יימס, אוקיי. על מה אנחנו נדבר? ראיתי שני עניינים ברביעי ושישי האחרונים, שיש ביניהם חוט מקשר מעניין. יום רביעי היה מאמר מערכת בעיתון הארץ, שטען שישראל מחויבת לחסן את הפלסטינים, ואפילו ממשל ביידן הצטרף לדרישה מישראל, כפי שהיא מתחייבת מאמנת ג'נבה. עכשיו נתחיל מזה שהממשל לא הצטרף לשום דרישה כזו. הוא רק אמר... רגע, היה כתוב בארץ וזה לא נכון? שנייה, בואו נעצור פה רגע. לא, לא, אני אמור. מה? תמיד יש... אני הולך את זה. תמיד. חנן, אתה הורג אותי. תמיד יש תקדימים. תמיד יש פעם ראשונה. תמיד יש פעם ראשונה. בקיצור, הם אומרים... שתתה. הם אומרים שממשל ביידן בעצם למעשה... מצטרף לדרישה מישראל. זה פשוט לא נכון. שר החוץ החדש שלהם, מזכיר המדינה, דיבר עם אשכנזי, עם שר החוץ שלנו, והפציר בו לסייע בהעברת החיסונים. זה לחלוטין עניין שונה. אבל אמנת ג'נבה, הם מצטטים מתוך אמנת ג'נבה חצי סעיף, כאילו כדי להראות שאנחנו מחויבים. בעוד שלמעשה, לפי כל הסעיף אומר שזה שיתוף פעולה עם הרשויות הבריאות המקומיות. ובכלל לא בטוח שהאמנה הזאת חלה עלינו, בגלל שלא ברור בכלל אם השטח הזה נחשב לכבוש, כי לא היה ממי לכבוש אותו. זאת אומרת, ירדן החזיקה בו בקיצור. נכתב במאמר מפורש שמישהו כבר יגיש בגץ, או שזה עוד לא נכתב שם?
זה עוד לא נכתב, אבל אתה יודע, יש להם... חבר'ה, הארץ זה הממו של בגץ, הם עובדים ביחד. בכל מקרה, אנחנו רואים, הם כותבים, הם אומרים, יאללה, על הבאב, אללה, לא יבדקו את סעיף 56 באמנת ג'נבה, ויתפסו אותנו שכריתם. חוץ מחנן אמיור שבא ובודק. שמתפרנס מזה. כל יהודי צריך להתפרנס, דיברנו פה על פרנסה. רגע, רגע, אז גם חנן אמיור מתפרנס מהארץ, בוא, אני חושב שזה הכותרת. שימו לב אם גיליתם את אמריקה, גיליתם את אמריקה, אבל בואו נגוון ונעבור לידיעות אחרונות. באמת, סיפור, תקשיבו. הכותרת הראשית של ידיעות אחרונות ביום שישי האחרון, הכותרת הראשית של גיליון יום שישי, הייתה בפריימינג מאוד חגיגי, מאמר שכותב הנסיך הירדני לאזרחי ישראל, שבו הוא מציע התחלה חדשה, וסמדר פרי אומרת שהוא פותח צוהר חדש, ופריצה דרך מדינית, שבזהירות הוא מנסה להבקיע, וזה, אתה אומר, וואלה, אתה מקבל את כל הרושם שיש פה משהו חדש. באמת, הנה, תראו איך זה נראה. הגיע זמן להתחלה חדשה. אל תרוס לי גם את ידיעות. מייל הארץ עכשיו שברת אותי. הכל יפה. אתה הולך להרוס אותי גם. אתה אומר שזה לא הנסיך הירדני, זה הנסיך הניגרי. לא, אבל עכשיו באמת, קראתי כל המאמר, ואתם יודעים מה כתוב במאמר הזה? מה כתוב? לא רק שאין פה התחלה חדשה, אני לפחות לפי איך שאני פירשתי את זה, זאת נסיך... העמדות שהוא מביע במאמר, הנסיך הירדני, הן כל כך נון סטארטר וקשוחות. קודם כל, מאז ומעולם הם היו נגד, הם היו ביד היוזמה הסעודית כבר קרוב ל-20 שנה, שהם קוראים לחלוקת ירושלים ולהקמת מדינה פלסטינית מלאה, כלומר חמושה. ישראל אף פעם לא הסכימה לזה. ישראל היום לפי המפה הפוליטית רחוקה. חנן, למה הם עשו את זה? הבנתי אותך. למה ידיעות פתאום, שלושה שבועות נותנים פתאום? רק אני אשלים, הוא דורש שאנחנו נתפרק מהנשק הגרעיני שלנו, והוא משמיץ את הסכמי השלום. וזה אצל ידיעות זה התחלה חדשה. והוא משמיץ את הסכמי השלום, את הסכמי אברהם. למה? למה? אני אומר לך את האמת. רק את האמת. אין לי מושג. יש לי מחשבה. יש לי מחשבה. לא, כי זה עיתון שהוא... אתה מתפרנס מהשקרים של עיתון הארץ. אתה חייב להביא לנו משהו? הוא עיתון שמכוון למיין... הוא רואה את עצמו כמיינסטרים, ידיעות אחרונות. איך אתה יכול להגיד על השטויות שהוא... על הטענות שלו? שישראל צריכה להתפרק מנשק גרעיני ולוותר על ירושלים ולהקים מדינה ושהסכמי השלום שהיא חתמה מונעים תקווה מהאנשים, כל מיני שטויות כאלה. למה? אם נחזיר את זה, בגלל המילה הראשונה בכותרת, אתה יודע מה הייתה המילה הראשונה בכותרת? בלעדי. אפשר לתת לך, אני לא בלעדי. נו. הם רוצים לייצר אלטרנטיבה, לא רק נתניהו משחק במגרש המדיני. לא, שמעון, אתה רץ פה לגבעים מטורפים. כי אני חושב שהם לא... אתם כל הזה חושבים שהם פנימים. לא יצא לך לשבת בעיתון, בשעה, ביום חמישי בלילה, צריך מחר בבוקר איזה משהו. זה בדיוק. כן, זה קורה גם בכותרת ראשית. מישהו עפד על זה, מישהו הלך אליו, לייצר אלטרנטיבה מדינית. לא רק נתניהו משחק. אנחנו משחקים פה למדיניות, חכו, תראו, יש פה פתח חדש. אבל הוא כותב שצריך להתפרק מנשק. לא הכל זה קונספירציות, לא הכל זה תיאוריות גדולות, לפעמים זה סתם חלם. תגיד לי גדעון, כמה לטמו תחטוף, כמה תחטפו, נחטוף, גם אני מהציונות הדתית, כמה נחטוף שלושתנו, עד שתבין שזה לא קונספירציה, זו אמת. אני אומר לך ש... מה אתה צריך להבין? אבל עמית אמר שבכל פעם שיש... הפרטסים שם בכל מקום. אתה תיכנס למשרדי הממשלה הכי משמעותיים, מה שנקרא הכי מדהים, אתה תראה שבסוף זה אנשים שפשוט פישלו. עמית סגל אמר ש... אוי התמימות, אוי התמימות, בוא נרקוד קצת. עמית סגל אמר שאיפה שיש לך דילמה אם זה בית הקלפים או פולישוק, מה זה? זה פולישוק. סדום או חלם, זה חלם. אני מכיר את הגישה הזאת של הציונות הדתית, אני חושב שאתם קצת תמימים, אבל בבניין ירושלים לנוחם, חנן עמיור מגוש עציון, תודה רבה לך. גדעון דוקוב מפתח תקווה, העיר המדהימה, תודה רבה גם לך. תודה גם לך. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, ועכשיו אני מעביר את השידור לאריה הגדול, אראל סגל.